כשחסר לך משהו ואתה פתאום מקבל אותו, אז אתה מעריך את זה, אתה לומד. תשמע, מהמקרה הזה שסיפרתי לך עכשיו, אני למדתי כל כך הרבה. מה זה בעל חי נותן לבן אדם? כמה שהוא תחליף לחבר, לבדידות. אתה יודע, דרך אגב, אתה יודע, האמרה הזאת, אדם שיש לו תחביב הוא אף פעם לא לבד. נכון. כן. על פי כמה וכמה אדם שמחזיק בעלי חיים. בטח, כי זה תחביב חי, זה לא תחביב שמחומר. תדע לך דבר, אדם בדרך כלל יכול לאכזב חבר, בעל, אישה. בעלי חיים הם נאמנים פי 100 מבני אדם. הוא אף פעם לא מאכזב. לעתים רחוקות קורה שבעל חיים יאכזב את הבן אדם, את הבעל הארץ. נכון, יש אנשים שחיות בשבילהם זה רק סתם מחמאה, כי בן אדם יכול ללמוד מהחיות הרבה דברים בכלל. מה זה? עכשיו אין לי כבר פה כל כך הרבה מה שהיה לי פעם, אבל אתה רואה, אני ממשיך את ה... איפה יש לי את ה... הלו, בואו תרדו קצת. יש לי פה את זוג העתוקים, רוקי ועופר, יותר נכון, עמי ועופר, שהבן של מני פאר לימד אותו לדבר, עופר. ובגלל זה קוראים לו עופר. זה שני העתוקים הירוקים, זה מסוג אמזונס, והם מקסימים. הם מקסימים, הם יודעים לדבר, הם יודעים גם לשגע בן אדם, אבל הם יודעים לעשות הכל. אני אנסה עכשיו להוריד אותו. בוא אליי, עופר, בוא אליי. אני אכנס רגע. אם את תוכלי להחליט את הנושא הזה של הצחוק שלהם. הלו, מה קרה? בוא תרד למטה. בוא תצחק לי קצת, בוא תצחק. למה אתה צוחק? למה אתה צוחק? בוא, למה אתה צוחק? תצחק. אתה רואה צוחק, טוב לו בחיים. מה קרה? בוא תרד למטה. זה גם כן, הם לא ילדים קטנים, הם כבר עשרות שנים. כמה שנים תוכי חי כזה? תוכי כזה יכול לחיות 70 שנה, אבל הם כבר אצלי עשרות שנים. ופה יש את הקקדו שלי, שהוא אלוף הבריכות. אלופה. היא כבר ברחה כמה פעמים, היא כבר עשרות שנים. בואי תיכנסו קצת פה, מלפות אותי זה. אבא, הוא יכול להגיד לי 1000 פעם ביום, אבא. הוא רק מרגיש שאני נמצא בחצר, אז הוא מתחיל, אבא, סבא, סבתא, והוא מתחיל אין סוף, עד שאני מוכרח לבוא ולטפל בו. אבא, בואי תרקדי לי קצת, בואי, את רוצה לתת לי נשיקה כוכי? בואי, טובה, תני לי ראש. בואי, תני לי ראש. בואי, חבודה, בואי, טובה. זאתי הכי אינטליגנטית, הקקדואים בכלל עם הציפורים, הוא יתפחד מאוד מזה, מהמצלמה היא מפחדת מאוד. זו ציפור מאוד אינטליגנטית, הם חכמים. איתי היא ברוגז כבר 10 שנים, את הילדים שלי ואת הנכדים שלי משוגעת עליהם. היא רק ראה אותם נכנסת לשיגעון, כל כך היא רוצה אותם. איתי שומרת לי טינה שלפני 10 שנים קיצצתי לה כמה נוצות מהכנף. לא סולחת לי כל חיי. היא לא רוצה בשום אופן את שום קשר איתי. מה קרה? בואי. ותרקדי קצת, בואי תרקדי. תרקדי. אולי זה הזמן להשלים ביניכם. זה הזמן, אבל היא כל כך מתרגשת מהמצלמה, שזה... את שומעת פה את הקולות האלה. יש אנשים שזה מפריע להם, אני חושב שזה הדבר הכי מרגיע שיש בעולם. נכון. הדבר הכי מרגיע. אנשים שואלים אותי, לא מפריעים לך תרנגולות לישון? אם אני לא שומע את התרנגולות, אני לא יכול לישון. אני חושב שבדיוק להפך. למה התרנגולים האלה... זה תרנגולות יפניות, הקטנות ביותר. זה גזע מיוחד, יפהפיות. ותנסים לבן, אתם באתם גם בזמן קצת שכל העופות עכשיו בהחלפת נוצות, הם כל שנה לקראת החורף, בסוף הקיץ,
מתפשטים נוצות חדשות. מתקשטות בנוצות חדשות. כן. אבל לא של אחרים, בנוצות של עצמם. שזה מאוד, ואם יש לך עוד שאלות, אז תוך כדי זה שאני... כן. הלו, בואי אני אדקדק לך קצת זה, בוא. נו בוא עוד פעם אחת, נו בוא תצחק לי. אתה טוב, אבל תצחק לי קצת, נו תצחק. מה קרה? מה קרה? לא קרה כלום. תגיד משהו, תגיד. בוקר טוב. בואי תגיד לי יפה, בוקר טוב. תגיד לי יפה, בוקר טוב. תתכנסי על תסגור. אני רוצה פה שתצלמו, תסגור את הדלת שמה. אני יוצא עם יונה פה. תראי. בואי יפי, אני רוצה להראות. זה נקרא יונת אריה או יונת פיה. אז עכשיו תסתכלי את כל הצבעים האלה, צבעים הפיזיקליים, שמשחק של צבעים בשמש, שכל קרן של השמש משנה את הצבעים שלהם. איזה יופי. רואים את זה במצלמה? שום צייר בעולם, שום אדם בעולם לא יכול לייצר דבר כזה. זה נקרא יונת הפיה. אני אראה לך עוד כמה. מאיפה מוצא? המוצא שלהם מקפריסין. זה ממש כמו אריה, יונת אריה, או בכל השפות הם קוראים להם קפוצינים, ג'קובינס, פרוקנטאובן. אנחנו קוראים יונות אריה, אבל למעשה צריך לקרות להם יונת הפיה. יונת הפיה. זה צבעים, איזה צבעים, זה צבעים פיזיקליים. הירוק הזה זה רק מהשמש נוצר. מדהים. תראה כי אתה שומע את הצחוק שלו, אה? יכולה ככה לעשות שוט על היונים האלה ככה. היום היה בטלוויזיה הונגרית, סרט על יונים. גם כל מיני. איזה בית ספר. ולחזור.
בואי למטה, בואי. בואי. לא למטה, טוב טוב. תצחקי לי, תצחקי. בואי נדגדג לך. תצחקי. לא, לצחוק, לצחוק. תצחקי. עופר, לצחוק. מה מצחיק? אלגרו. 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 Dann du bist. Hallo. Hallo. מלך. ופה אני אגיד את האמת, אני רשמתי שאלות לשאול אותך, וכאילו יש דברים, אתה יודע, שאנשים לא מבינים. 3, 1. איתן, אז איך אתה... אם היו נותנים ציונים למשוגע, כאילו... תחרות משוגעים, איזה ציון היית נותן לעצמך? לעצמי? אני חושב שכל אלה שמסתכלים עליי, הם צריכים לשאול מה הציון שלהם של שיגעון. אני חושב שאני הכי נורמלי לעומת כל המשוגעים שאין להם הובי. כן, זה אני מבין. אז אני פשוט לא יכול להבין אדם שאין לו איזשהו תחביב. זה כמו שאדם מסתכל לכלוף של קופים. מאיפה אתה יודע איך הקוף מסתכל על הבן אדם? מי החליט שהוא צריך להיות בפנים והשני בחוץ? אנחנו אוהבים חיות מכיוון שאנחנו משוגעים לדבר במובן החיובי של המילה. אני אולי מגיע לציון הכי גבוה בתור שיגעון של זה, כי זה תופס את כל חיי. ואני חושב שאנשים מוכנים לוותר על אוכל, אנשים מוכנים לוותר על בילויים, אנשים מוכנים לוותר הרבה פעמים על משפחה בשביל התחליף שלהם. ספר לי על זה.